בדואי, בחיים לא ראיתי דבר כזה, 50 שנה אני במקצוע.
תסתכל מה יש לך בתוך המנוע בפילטר. וואלה, אתה דפוק אתה. איפה אתה נוסע, תגיד לי? איך האוטו הזה נסע? צריך לתלות אותך, תאמין לי. תסתכל את הפילטר שלך. בחיים לא ראיתי דבר כזה, יא בדואי. תסתכל, מה אתה חושב, זה גמל, נוסעים? לא עושים טיפול, זה לא גמל 4x4. Can't imagine.